your passport. It's okay. Okay. Okay, Van Gandhi, check your gold. טריליון דולר. זה השווי של הזהב, גולד, שנכרה מאז ומעולם. ארץ החבילה, אשר שם הזהב. איפה זה? הסימנים כל כך פשוטים. פישון, הוא הסובב את ארץ החבילה. אנחנו נמצאים לא רחוק מהמקורות של פישון. הוא נהר הנילוס. אחד המקורות של הנילוס הוא נמצא באוגנדה. והוא סובב את הארץ הזו שכאן נמצא הזהב. אנחנו עכשיו בדרך לראות בכרה של זהב. כן, כן, מיליונים זה שווה. אבל בואו, אנחנו בתחילת הדרך. כמובן, אתם רואים שיש פה שוטר שהוא מלווה אותנו. אני יודע שזה גם נשמע קלישאה, אבל להשיג את האישורים האלו זה לא היה פשוט בכלל. אנחנו ממש בעומק השטח. נסענו כמה שעות בדרך עפר כדי להגיע לפה, ואנחנו בדרך לראות את המכרה של הזהב. וואו, איזה עומק. זה המכרה